אני ג'ני. ואני עדי. נושא העבודה שלנו הוא אקסייטי בתרבות העכשווית. פירוש המונח אקסייטי הוא חרדה. הכוונה היא לחרדה, הנגרמת כתוצאה מהסחרור של החופש. חרדה, שהיא תוצר של התרבות העכשווית, בה אנו חיים. תרבות המאופיינת בחופשיות ובביטויים רבים, שגורמים לנו לחיות במרוץ בלתי פוסק בניסיון להשיגם. אם מסתכלים סביב, לא קשה להבחין בכך שחרדה זו הפכה לחלק בלתי נפרד מהזהות שלנו בתרבות העכשווית. המטרה שלנו הייתה להביא זאת לידי ביטוי ביצירה. יצרנו פאנל בו נראית בחורה שהאקזייטי ניכר על פניה, על מנת להדגיש את התחושה, הצבעים הם שחור לבן. ברקע ישנה עיר תוססת המייצגת את התרבות העכשווית. טשטוש הרקע בא להבליט את האקזייטי. האתגר היה ליצור פאנל שהביא לידי ביטול את שני המרכיבים.